בואו נדרג מאכלים, כי אני בן אדם שמאוד אוהב לאכול. פיצה. פיצה זה בדודה, זה לא... אני יודעת לזה 7. זה לא הפייב, זה בדודות. אוקיי, סושי, סביר להניח שזה סושי, כי זה לא סושי, זה ניגירי נראה לי, אבל 4. פסטה, זה המקום הראשון, אני מצטערת, אין על אוכל איטלקי. צ'יפס 5, לא צריכה להגזים, זה לא עכשיו מאכל. סלט 2, אני ממש אוהבת סלט, כאילו בכל ארוחה אני משלבת סלט, טוסט או כריך. 10, ממש משעמם, לא אוכלת כריכים. אוקיי, פעם לא אהבתי המבורגר, אני התחלתי לאהוב המבורגר הרבה בגלל בן זוג שלי, כי הוא לקח אותי למקומות הנכונים. אני אתן לזה 6, פעם הייתי נותנת לזה 10 קל. הוטדוג, נקניקיה בלחמניה 8, לא מרגש אותי כל כך. איך, כאילו, מה זה, זה לאפה או מה זה? אם זה לאפה 3, אם לא, אני לא שמה את זה 3.